יוצאים לטיול? כן. גולט! אופה, גולט, טיול ברוסית. ועכשיו כסף. ישר קלט שזה טיול. יאללה. טיול בוקר. יש לי אגב שיטה למי שיש להם כלבים ורצועה כזאת ואין לכם איפה לשים אותה, תעשו ככה. וואו, ממש חגורה מהממת. רגע, ו... משלים את הלוק. אנו הולכים ברגל, אופה היי, אופה היי. אופה! איזה איטי הוא, מה? על הבוקר אין אנרגיות? הוא אפילו לא לקח את הכדור. אתה רוצה את זה? אופה! יפה! תפוס! אופה, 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 אופה! ותופס! הוא לא, הוא לא. ותביא לי! תביא לי, בני! תביא את הכדור! בני החליט שהכדור שלו... תביא את הכדור, בני! בבקשה, אנחנו מתחננים! אנחנו רוצים לזרוק לך עוד! אין, הוא לא מוכן! תביא את הכדור! הוא לא רוצה. בני מצא חבר. יואו, כמה חברים! הם יפתחו בסוף גנג. איזה חמודים! וואו, וואו, וואו. בלי מתחרפן. יו, איזה כלבה חמודה, אני מתה, איך בא לי. גם הוא, איזה חמוד. תהיה לנו כאן עמידת ידיים. מה? כל הטיול הוא לא שחרר את הכדור מהפה. 2,000 years later. יאללה, לשטוף רגליים. החלק עשנו על בני, משום מה עכשיו הוא מקשיב לנו. וואי, הוא פתאום רוצה להתקלח. או שלא, הוא לא רוצה. לא, עזבו אותי. הוא נראה מה זה קטן. בן כמה הוא כבר? 7. והוא נראה בן 3. יאללה, סבון. מסבנים את הידיים בסבון ומים. ממש מסאז'. איזה עייף אתה. כאילו מה עשית כבר? או, מפארת. ולהתנגב. מה אתה מתחרפן בני? זה כולה לנגב את הגוף. סיימנו! לבריאות. משוחרר! לבריאות. וואי, כמה הוא מתעקש. ועכשיו האוכל האהוב עליו. וקצת תרופות. אתה אוהב תרופות? לא! איך הוא יקרא לזה? הוא יסיים את זה תוך שנייה. וואו, הוא כבר סיים את זה. זמן לשתות מים. ניקיטה עוזב אותי לטיול של יום וחצי. אז בני, נהיה רק אני ואתה. איך, לא רוצה. שונא אותך. בוא. מנוחת הלוחם. אתה עייף חיים שלי? עשית הרבה היום, אה? איזה מתוק הוא ככה! הוא נראה כמו החתול במגפיים עם העיניים הגדולות האלה. קטני! אם יש לכם כלב או כלבה, ספרו לי איך קוראים לו. מעניין אם בני יודע שקוראים לו בני. בעצם כן, כי כל פעם שאני אומרת בני, קלטו. בני! רואים? האוזניים שלו זזות. מעניין אם הוא יודע איך קוראים לי. לי קוראים מיכל. זה מה זה לא מעניין אותו? הוא לא מבין מה אני רוצה ממנו. אני מאוהבת. וואי, זה הכי קרוב אי פעם. אני לא יכולה עם הפרצוף הזה. אז אני עכשיו אוכלת, ותראו מי מציץ לי. תכלס, יום בחיי בני זה פשוט לישון כל היום. זה כל מה שהוא עושה, להתחפשן. אתה כזה בדלון. מאוהבת בו. עכשיו שמתי לב, זה לא היה מתוכנן בכלל האמת, שאני לובשת את המרץ של בני! כאילו, שלי, אבל הבנתם. הנה בני, תראה, הנה אתה! כן, הוא לא באמת מזהה. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ, קישור בתיבת מידע למטה. בא לי להתחתן איתו. חבל שאי אפשר להתחתן עם כלב. שמה לך טבעת עכשיו, הנה, קח טבעת. לא! לא! אופי מכאן, קישט! אני אתן לך סטירה! לא, הוא לא רוצה. קלטת את המצלמה, תראה, הנה אתה. מפחיד אותך, לא ללקק. טוב, נו, בסדר, יאללה, במילה אני הולכת להתקלח. תראו איזה יד מאמי. באיזה טעם הלחי שלי?
איזו חיה הייתם רוצים שיהיה לכם? אני רוצה אותך! אולי תהיה שלי! בבקשה! הוא אומר כן. מה אתה מלקק? תעביר כל הזמן, אני לא מבינה. אתה מצחיקוש! A few moments later. אז אני התקלחתי, נותנת לשיער שלי להתייבש. אוי, זה נראה מזעזע ככה. תראו מה בני עשה בזמן הזה. ישן, כמובן. מה הוא יעשה חוץ מלישון, אה? לילה טוב, נשמות! One hour later. לראות את בני ישן כל היום עשה לי חשק לישון גם. אז ישנתי עכשיו שנץ איזה שעה, וזה עשה אותי עוד יותר עייפה. תלקק אותי כדי להעיר אותי. איך התוכנית? יאללה, תלקק אותי קדימה. אני לא אתעורר בחיים אם אני לא אקבל את הלשון שלך על הלחי שלי. פתאום אתה לא רוצה, אה? העיקר כשהמצלמה קבועה, מלקק חופשי. רוצה חטיף? זה יעיר אותו. זמן חטיף לבני. רוצים? אומייגאד, איך הוא רוצה? רגע, סבלנות. אוי, מה לחיים שלי, סבלנות. סידיית. סידיית זה שב ברוסית. הוא פשוט מבין רוסית. סידיית. סידיית. אומייגאד, אתה יושב. לא. סידיית. איזה כלב טוב. רגע. בני. אתה רוצה את זה? כן. אז מה עושים? יושבים. סידיית. מעולה. בני, סבלנות. סבלנות, סבלנות. לא קונים בשום חנות. סבלנות. ילדים. או, עכשיו הוא יושב פתאום. תביא לי יד. או, לא, אין לי כאן כלום, בני. תן לי כיף. יד. מושלם. אוי גאד, איזה מתוק הוא ככה. אני רוצה, אני רוצה לי, אני רוצה. וואו, פשוט. לא, לא זרקתי. תן לי יד. או. איך אומרים יד שנייה ברוסית? יד שנייה, יד שנייה. או, אמא, חיים שלי. טוב, מגיע לך חטיף, כי אתה כלב טוב. כך. אוו! שאני גלידה. מה, אני התחליף של חטיף? הייתם נותנים לבני ללקק אתכם? או שאתם מעדיפים לוותר? תראו איזה אוזן חמודה יש לו. אוי לא, אני מתעלפת. הצילו, שמישהו יציל אותי. שמישהו יציל אותי. אני צריכה שמישהו יעיר אותי. הוא יודע להגיע עם הלשון לאף. אומייגאד, גם אני יודעת. יפה. גם אתם יודעים להגיע עם הלשון לאף? טוב, הבנו שיש לך לשון ארוכה, לא צריך להשוויץ ככה. 20 minutes later. היגיון של בני, לשבת על הרצפה ולא לשבת על המיטה. או שבעצם הוא בעניין. האמת שעשיתי לו איזה כבר מלא פעמים. קולות שכלבים כאילו מגיבים להם. בוא נראה אם זה יזיז לו בכלל. בעיקרון זה אמור לגרום לו לנבוח. בני לא נובח. לפעמים יוצא לו כזה אבל כמעט ואף פעם לא. הוא לא יודע לנבוח כל כך, הוא כזה יאללה, בוא נראה איך הוא יגיב לסאונד הזה. מאמין לזה? תינוק? לא אכפת לו. זה לא מזיז לו. אמאלה, הוא כאילו משחק עם הראש. מה ההסבר שהוא מזיז את הראש לקולות האלו? אתה יכול להסביר לי? לא. זהו, חזר לתנוחה היומית שלו. אלא, אתם יודעים שרק בלילה הוא פתאום עם אנרגיות? כל היום הוא כזה ככה, עזבו אותי, אל דברו איתי. בלילה פתאום, וואי, אנרגיות עניינים. יפ, אין לי כוח אליי כבר. נמאסת עליי, לכי מכאן. וקפיצה, בו, וואי, כמעט החליק. הוא כל הזמן אוכל לעצמו את הזנב, אתה עושה לעצמך פצעים, לא, תפסיק. הוא רץ אחרי הזנב של עצמו. לא אוכלים את עצמך. אתה לא אכיל. לא לאכול כלבים, בני. בסוף לא יהיה לך זנב. ואז אתה תתבאס.
תקשיבו, אני לא מצליחה, הוא פשוט כל הזמן נושך את עצמו. אתה רוצה שאני אעשה לך מקלחת? בוא לי לאמץ אותך. חשבתי אתה שונא מקלחות, פתאום אתה אוהב? Moments later. ניקיטה חזר הביתה. מי הגיע? מי הגיע? וואי, איזה התלהבות. אין, הוא מאושר, הוא סבל איתי כל היום. איזה סבל, נהנה איתך. ברגעים האחרונים. יו, אתה הולך עכשיו הביתה. אתה עוזב אותי, אתה הולך לבעלים שלך. לא, נכון, אתה רוצה להישאר? בני, בוא לפה. אנחנו נפרדים, זה הסוף. מה אתה עושה? איך הוא אוהב להראות לי את התחת שלו? בוא, לקיקן אחד, בוא. וואו. וואו, עכשיו אתה עושה את זה? עכשיו? טוב, בני, אנחנו נפרדים וזה הזמן שנתנשק. ניקיטה רוצה לנשק אותי? כן. זה מהלשון של בני. לא אכפת לי. באמת? אתה רוצה לנשק אותה? לא, זה מגעיל, עדיף שלא. אוי, הוא שרט אותי עוד! אומייגאד. מסיימים את הוולוג ואני אביא לך חטיף. רגע, עדיין לא פתחתי. אם נהנתם מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם ל... רוץ, יפה, ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה ולוג עם בני או בלי בני. אני מלמדת אותך להיות סבלן. יפה, כל הכבוד. תיתנו בלייק. אם הגעתם עד לכאן תגיבו חטיף. לא, כן. יא, אתה רוצה לקבל את החטיף ואתה מקבל אותו בשלוש, שתיים, אחת ו... טעים? ממש מעניין אותי מה עובר לו בראש. מה אתם חושבים שכלבים חושבים? על מה אתה חושב, בני? More moments later. שניכם עוזבים אותי. אתה רוצה להישאר? לא. ביי. זהו, ניקיטה חזר בעבודה. לכמה שניות לקחתי את הדברים ויצא לטיול שלו. וגם בני עזב אותי. מתנצלת שאני כל היום נראיתי כמו איזה ביצה קשה. הייתי נורא יפה ולא היה לי כוח לכלום. אמרתי, טוב, נעביר יום שלם עם בני בפנן. אין לי כוח להתארגן, אין לי כוח. פשוט בא לי ככה. אתם מכירים את זה שיש רגעים שפשוט בא לכם לא להיות במיטבכם ופשוט לנוח? אז זה היה העמוד שלי היום. פינת הדבר הטוב, הפעם של נויה. הדבר הטוב שקרה לי הוא שהתקבלתי לעבודת החלומות שלי. מזל טוב, איזה כיף. אמנם הפעם רשום לי זה קרינג' ולא אל תשכחו לחייך, אבל אתם יודעים מה אתם צריכים לא לשכוח. אוהבת מלא מלא. ביי אוש.